ממש לפני זמן קצר אנחנו מעדכנים על רסיס של רקטה, רסיס של ירוט שנפל על בית בסדרות וגרם לנזק. נמצא איתי כאן איתן מאוס, בוא איתן בוא אלינו, הוא בא לבית, הוא שעה במרחב מוגן בשעה שהרסיס נפל וגרם לנזק, ובאמת יש לו תחושות די מעורבות. שלום לך איתן. שלום וברכה. מה היו הרגעים, הרגשת, ישבת במרחב מוגן, שמעת את הבום, תספר לנו מה קרה שם. היינו בתוך הממד, ורק אשתי הייתה במטבח, כשהיה צבע אדום, אז היא גם היא רצה לממד, נעלנו את הדלת, וממש כמה שניות זה לקח, שמענו משהו מתפוצץ מעלינו, ושמענו רסיסים וקולות של התנפצויות, ידענו שזה כנראה אצלנו או אצל השכן קרוב. חיכינו עוד כמה דקות והסתכלנו מהחלון, ראינו שחתיכות של רעפים על כל המדרכה, כל מפוזר. עלינו אחרי זה אחרי כמה דקות למעלה, אמרתי אני לא יצא בחוץ, אני מפחד כי עדיין יש רסיסים שנופלים. עלינו לקומה השנייה במטרה לראות, לתצפת על הבית של השכן, אולי זה אצלו, ואז ראינו שכל הקומה השנייה שלנו, הגג של המקלחת מחורר והכל רסיסים וחתיכות של הגג. אתה יכול להראות לנו את הנזק שקרה בבית? כן, אני לא יודע. בואי ננסה להיכנס עם איתן לתוך הבית שנפגע, וננסה להבין עד כמה הנזק ועד כמה הנס שהיה כאן. בואו ניכנס, נעלה במדרגות בשביל לראות באמת מה קרה בנזק הזה, ושוב פעם אנחנו מבינים עד כמה חשוב לשמור על ההנחיות של פיקוד העורף שהן מצילות חיים. הנה אמיל הצלם יעלה איתנו לכאן ויראה לנו את הזירה הזו. אמיל, אתה איתנו? הנה אמיל איתנו. תראה להם מה קורה שם למעלה. שימו לב, למעלה. אפשר לראות את הפגיעה של הרסיס שגרם כאן לנזק באמבטיה, בחדר הרחצה. ושוב פעם, אנחנו מבינים עד כמה חשוב ללכת למרחב מוגן. זה תמיד מציל חיים, לשמור על הנחיות, גם כשאתם חושבים שאולי אנחנו אחרי או שאנחנו לקראת רגיעה. ההנחיות של פיקוד העורף תמיד מצילות חיים. בחזרה אלייך נעבור באולפן. תודה רבה, אריאל. ככה, קטע, אתה יודע, לקחת אותנו דרך המסדרונות של הבית, למקומות האלה, שאנשים חיים בהם את חייהם, ופתאום החיים נווה, האלו... נווה, את שומעת אותי? נווה, את שומעת אותי? שומעת. את שומעת אותי? כן. אני רוצה רק להתקן אותך שיש מישהו שאומר לי כאן במקום שייתכן שהרסיס הזה שפגע בבית של המשפחה זה לא מהרקטה שהייתה במטח שהם היו במרחב מוגן, אלא מרקטה קודמת. זאת אומרת, הם היו אמורים לצאת מהמרחב המוגן, ואז תפסה אותם עוד פעם הזקה, הם נכנסו למרחב המוגן, ואז הרסיס מהרקטה הקודמת פגע בבית, וזה מה שמלמד עד כמה שיש את אותם סקרנים שמיד לאחרי הפיצוץ יוצאים החוצה לצ זה יכול להיגמר באסון. במקרה הזה יכול להיות שאם הם היו יוצאים יד לאחר העירות הם היו יכולים לספוג פגיעה בגוף. ברוך השם